בשעות הערב, מאולפני כאן בירושלים. חדשות הערב. האסון של משפחת בן אלי. האהובים שלנו, שבא האדם ולקח אותם. הפרחים שלנו, לא יודע איך אנחנו נסתדר בלעדי כל הארבע אל. אלפים ליוו למנוחות את מורן בן אלי ושלושת ילדיה שנהרגו בתאונה הקטלנית בצפון. האב ראובן שנפצע קשה הובל על אלונקה מבית החולים. זה פשוט, כמו שאומרים, אלוהים לוקח את הטובים ביותר, זה בדיוק. פגישת הפיוס של בנט אחרי האימותים והמתקפות על הדרג המקצועי, ראש הממשלה נועד עם בכירי משרד הבריאות. המבצע נגד חמאס ביהודה ושומרון. אנחנו בתוך זאב, כל הזמן זורקים פה אבנים, בקבוקי תבערה על הכוח, כרגע... תיעוד מיוחד, כתבנו הצטרף למעצר לילי של מבוקש ברמלה. אבנים מלמעלה, דוח הבריחה מהכלא נחשף, המחבלים פוררו את הבטון ברצפה באמצעות חומצה או קוקה קולה. מיד משה שטיינמץ עם הפרטים. שגרירות ישראלית בבחריין, שר החוץ נפגש עם מלך בחריין ויחנוך הערב נציגות רשמית ראשונה במנמה הבירה. העימותים בדרום הר חברון, יהודי תוקף לוחמים שמנעו ממנו לעבור לשטח פלסטיני. אתה לא תעצור אותי, לא אתה ולא עשר כמוך. אני אומר לך, לא אתה ולא עשר כמוך. דילמת הרופאים. היום, אם חס וחלילה מישהו חולה במחלה אחרת, הסיכוי שיהיה לנו מיטה לתת לו, הרבה יותר נמוך. יממה עם צוותי הרפואה בסורוקה שצריכים להחליט את מי לחבר למכונת האקמו. עכשיו כאילו אנשים כבר, בסדר, נו, מה בסדר? יש פה אמהות שילדו עכשיו, והילד הזה לא בטוח הכיר את אמא שלו. וגם בחזרה לפטיפון. לראות אלבומים שאתה אוהב כמשהו פיזי, אתה יותר מרגיש מחובר לזה. הילדים שמבלים דווקא בחנויות תקליטים. זה אנרגיה שונה, זה חוויה אחרת. זה מיד עדיף פטיפון מאשר ספוטיפיי. חדשות הערב עם מיכל רבינוביץ'. ערב טוב ושלום רב לכם. שעות אחרי שבישרו לו שאיבד את כל משפחתו, ניסה על אלונקה, הגיע ראובן בן אלי לבית העלמין בתרשיחה.